בעזרת השם נמשיך עם המעשה משיבת הקפצנים ונזכיר בקצרה היכן אחזנו ונמשיך. הבן והבת הקטנים שנולדו ביער גדלו ומצאו דרך והלכו ויצאו מן היער והלכו למקום יישוב והיו מחזרים על הפתחים, היו מבקשים שיתנו להם אוכל, יתנו להם כסף וראו שזה טוב לפניהם. החליטו שהם תמיד יהיו ביחד מחזרים על הפתחים. ועשו להם שקים, כמו דרך הקפצנים, והיו מחזרים על הפתחים, ולאט לאט גם הצטרפו לחבורה של קפצנים, לחבורות של קפצנים. והיו יושבים שם עם הקפצנים עד שנהיו מפורסמים הבנים האלה אצל כל הקפצנים. וכולם הכירו אותם וידעו מהם. פעם אחת היה יריד גדול באיזה עיר גדולה, והבן והבת הלכו גם כן לשם, ובא על דעת כל החבורות של הקפצנים שישתחו את אלו הבנים, הבן והבת. החליטו לעשות חתונה, שישאו זה את זו, ותכף שדיברו זאת, הוטב הדבר בעיני כולם וגמרו את השידוך. והחליטו לעשות חתונה לבן והבת. אבל איך עושים להם חתונה? ונתייעצו באשר שביום פלוני, יהיה סעודה של יום הולדת אל המלך, הלכו לשם כל הקפצנים, ומה שישאר שם ייקחו בשר ולחם, ומזה יעשו את החתונה. וכן היו, וכן היה. והלכו לשם כל החבורות של הקפצנים, ביקשו לחם ובשר, ואספו את הכל, והלכו וחפרו בור גדול, שהיה מחזיק 100 אנשים. וכיסו אותו, את הבור, עם קנים מפר וזבל. אשר יהיה כיסוי. ירדו לתוך הבור הזה, כל הקפצנים עם הבן והבת, והיו שמחים שם מאוד מאוד. וגם החתן והכלה היו שם שמחים מאוד, ובבור הזה עשו את החתונה. ושם זכו להתגלות הכי גדולה. מה שקרה בתוך הבור, בחופה, ואחר כך כל שבעת ימי החתונה, אז זה התורה הכי גבוהה שיש לנו מרבנו. זה רבנו את כל הסודות של התורה, ואת כל ליקוטי מוהר"ן, כל הסיפורי מעשיות, הכל רבנו סיפר בתוך הבור הזה, דווקא בתוך הבור. וכשהיו שמה, ביום הראשון של החתונה, היו שמחים מאוד, והתחילו לזכור בחסדים שעשה עמהם השם יתברך, ביותם ביער, שהם היו קטנים, הבן והבת. והיו בוכים והיו מתגעגעים מאוד, איך לוקחים לכאן את הקפצן הראשון העיוור, שהביא לנו לחם ביער. הם נזכרו בכל החיים שלהם, ואז הם זכרו בקפצן העיוור, והתחילו לפקוט מרוב געגועים אליו. ותכף ומיד, בתוך שהיו מתגעגעים עוד אחרי הקפצן העיוור, ענה ואמר, הנני, באתי אצלכם על החתונה. והקפצן העיוור פתאום היה שם, פתאום הוא הגיע מהגעגועים שלהם. עד כאן, קצת נדבר על כל מה שעכשיו קראנו, כמו שאנחנו יודעים שרבנו, סיפורי מעשיות של רבנו זה רמזים ומשלים עמוקים מאוד, וכל מילה ומילה בסיפורי מעשיות, בפרט בסיפור הזה, זה חוכמות וסודות מאוד גדולים. הדבר הראשון, הבן והבת, דיברנו על זה בשבוע שעבר וגם מקודם לכן, שזה מרמז על כלל נשמות ישראל. כלל נשמות ישראל זה הבן והבת, בהתחלה, ההתחלה של כל אדם זה תמיד שהוא ביער. התחלת ההתקרבות אל התורה, אל הקדושה, לאמת, לתשובה, אז תמיד האדם ביער. ודיברנו שהיער זה נקרא הנהגה של הקטנות, של הצמצומים, כל האיסורים, הדינים שעוברים על האדם, זה נקרא היער. המקור לכך שהיער זה נקרא הנהגת הצמצום והדין, והפר דינים זה כתוב בזוהר הקדוש. אז ההתחלה תמיד, ההתחלה של כל דרך חדשה, צריך להיות שאדם קודם כל עובר זמנים של קטנות. גם שאדם כבר, ברוך השם, זוכה כבר ללכת בדרך השם ולחזור בתשובה ולהתחזק, אבל כשהוא כל פעם צריך לעלות לעוד מדרגה, כל פעם שהוא צריך לעלות למקום חדש, תמיד יהיה לפני זה זמן של קטנות. ככה זה הכלל, שלפני גדלות, לפני הצלחה, לפני עלייה, תמיד יש זמן של צמצום, של דין ושל קטנות. אומר רבנו אריה הקדוש, דבר נורא מאוד, אומר שכל פעם שעם ישראל היה צריך לזכות לאיזשהו ישועה, לגאולה, לעלייה רוחנית, לאיזשהו השפעה חדשה, לפני זה תמיד היו צרות ודינים ואסונות מאוד גדולים לעם ישראל.
אומר, זה כתוב, לפני שעם ישראל יצא ממצרים, ותכבד העבודה על האנשים, והייתה הגלות במצרים הייתה מאוד קשה. לפני מתן תורה היה מלחמת עמלק. לפני הכניסה לארץ ישראל היה ניסיון עם בלעם. לפני שבנו את בית המקדש הראשון, לא ידעו את המקום המדויק של בית המקדש. ידעו שיש כזה מקום, אבל לא ידעו את המקום המדויק. זה כתוב בסוף ספר שמואל ב'. כתוב, והייתה מגפה של דבר בעם ישראל, ו-70 אלף איש מתו במגפה הזאת. אז כתוב בספרים הקדושים, שלמה הייתה מגפה? בגלל שהעם ישראל עכשיו צריך לבנות את בית המקדש, לגלות מקום חדש, אז לכן היה את המגפה. כי תמיד יש ניסיונות לפני העלייה הרוחנית חדשה. עכשיו, שבאנו שעם ישראל אחרי כל כך הרבה שנים חזר לארץ ישראל, שהקימו את המדינה, הקימו את זה בצורה לא נכונה, על פי השקפת התורה, אבל על כל פנים, עם ישראל חזר לארץ ישראל, ודאי זה לא דבר פשוט, שזכינו לחזור לארץ ישראל, אז לפני זה ראינו את הדבר הנורא שהיה את השואה. על כל פעם, לפני עלייה רוחנית, אז יש צער, יש אסונות. אבל עכשיו, בעזרת השם, זהו, זה היה האסון האחרון. אנחנו יצאנו ידי חובת כל האסונות עד ביאת משיח צדקנו. לא צריך שיהיה יותר אסונות בעם ישראל. אבל בעבודה הרוחנית של האדם, באופן פרטי, לפני כל העלייה, רבנו אומר, יש את הזמן של היער, את הזמן של הקטנות. לכן, כתוב בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר שהאדם לא ייבהל שהוא רואה שמתחיל לעבור עליו כל מיני בלבולים, או כל מיני קטנות, פתאום הוא נופל, לאן שהוא נופל. לא להיבהל מזה. מדוע? סימן שאתה צריך לבוא למקום חדש. לפני שאתה בא למקום חדש, אתה צריך לעבור איזשהו כברת דרך בתוך היער. אבל יוצאים מזה. ואז הבן והבת יצאו מן היער, והחליטו להיות קפצנים. בשבוע שעבר דיברנו קצת על הנקודה הזאת, שהעניין של להיות קפצן זה היסוד והשורש של תיקון הדעת. והעבודה שלנו, של האדם היהודי בעולם הזה, זה קודם כל להשיג שהוא צריך להיות קפצן. כמובן שהכוונה היא לרמז במשל לרוחניות. רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול, להיות קפצן אצל הקדוש ברוך הוא. מה זה קפצן אצל הקדוש ברוך הוא? זה מדרגה והשגה של דעת, שהאדם ידע כמה הוא זקוק וכמה הוא תלוי בחסדים וברחמים של הקדוש ברוך הוא. וזה לימוד גדול. וכל עוד אנחנו לא משיגים את זה, אז הקדוש ברוך הוא ילמד אותנו את זה. הוא יסובב איתנו סיבובים, בעולם הזה כל אדם מסתובב סיבובים בעולם הזה, עד שיזכה להבין, שאם הוא לא ידבר עם הקדוש ברוך הוא, לא יבקש רחמים, לא יבקש סייעתא דשמיא עם הקדוש ברוך הוא, אז כל פעם הוא ייפול עוד פעם ועוד פעם. אז כל פעם יהיה לו מאמורות בדרך. למה יש מאמורות? למה יש בורות? למה יש שבירות בדרך? אמן אומר לנו כלל גדול מאוד. כדי לזכות, לקנות את הדעת, שהיסוד שלנו בעולם הזה זה היסוד. אחר כך בונים בניינים, אבל קודם כל היסוד הוא תהיה קפצן. קפצן הכוונה שיהיה לך את ההשגה, את הדעת הזאת, לולא הקדוש ברוך הוא עזרו אינו יכול. אנחנו לא יכולים, בלי עשיית הדשמיה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יכולים להסתדר בעולם הזה. אז זה מה שרבנו אומר, שהם הוטב ביניהם להיות מחזרים על הפתחים. הם החליטו להיות קפצנים, לחזר על הפתחים. מה זה נקרא לחזר על הפתחים? שאדם יקבע לעצמו דרכים של תפילה. לפעמים יש אנשים, זה בשדה, קברות צדיקים, בכותל המערבי, בבית כנסת, בחדר, לא משנה. העיקר שלאדם יהיו פתחים. פתחים זה דרכים בתפילה, דרכים לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ברגע שזוכים, ברגע שאדם זוכה להשיג את זה, זה נקרא התיקון היסודי של הדעת. דיברנו על זה בשבוע שעבר, שהאדם צריך לתקן את הדעת. לתקן את הדעת, זאת אומרת, פירוש הדבר זה, שאדם יותר ויותר מבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו בעולם הזה. התורה והמצוות הם מלמדים אותנו, אבל הם מלמדים אותנו באופן כללי, זה לא מספיק. אבל צריכים ללמוד באופן יותר פנימי, יותר עמוק ויותר פרטי. כל אחד ואחד מאיתנו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. היסוד של בניין הדעת, זה קודם כל להיות קפצן. ולהיות קפצן זה להבין ולהשיג, אני צריך את הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לי, אני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע איך להסתדר בעולם הזה. אז זה מה שרבנו אומר, שהשיגו, שהחליטו ביניהם, הבן והבת, כי זה כלל נשמות ישראל, שהם תמיד יהיו ביחד ויהיו מחזרים על הפתחים.
זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, רבנו מציין, והצטרפו לחבורות של קפצנים. כי זה עוד נקודה, נקודה מאוד חשובה, שבדור האחרון, בדור שלנו, אחד הדברים שהכי הרבה עוזרים לנו לעבור את כל הטלטולים של לפני הגאולה. לפני הגאולה אנחנו מרגישים את זה, אנחנו רואים את זה, יש ניסיונות מאוד גדולים בכל תחום, בכל כיוון, כולם עוברים ניסיונות מאוד מאוד קשים. הבן אומר, אחד הדרכים לעבור את הניסיונות זה להצטרף לחבורה של קפצנים. מה הכוונה להצטרף לחבורה של קפצנים? דבר, יש כמה פירושים לזה. פירוש ראשון, תחפש כמה חברים של ברסלב שתוכל ללכת איתם ביחד לקבץ נדבות. זאת אומרת שירצו לנסוע איתך לשדה, להתבודד, יהיו מוכנים לנסוע איתך ליוסף הצדיק, לאומן, שיהיה חברים ביחד שיודעים את הדרך של הקפצנים. זה בעצם קבוצות של ברסלב, זה החבורות של הקפצנים. זה כל כולל של ברסלב צריך לכתוב את השם של הכולל, למשל האור המאיר, על שם מוהר"ן מברסלב, ובסוגריים למטה לכתוב חבורה של קפצנים. זה חשוב מאוד לכתוב את זה. אולי על הדפים, על ההוראות קבע שעושים לכולל של ברסלב, צריך לכתוב למעלה חבורות של קפצנים. כי זה לגלות ולהודיע שזה התיקון שלנו בעולם. אבל רבנו מגלה לנו פה עוד נקודה עמוקה, וזה העניין של החבורה. העניין של החבורה זה, חבורה זה מלשון התחברות ביחד. חבר זה לשון של חיבור. ורבנו דיבר על זה מאוד, שאחד הדברים שהכי הרבה עוזרים לנו עכשיו, בתקופה הזאת, שכל כך הרבה ניסיונות וקשיים יש, רבנו לימד אותנו כמה חשוב החבר, להיות ביחד. לפעמים אדם עובר הרבה מאוד קשיים, ולא יעזור לו באותו זמן, לא שהוא יתפלל, לא שהוא ילמד, לא, אפילו ילך לצדיקים, יברכו אותו, הברכות תמיד מועילות, אבל יש זמנים שהברכות לא יכולות לרדת. לא יכולות להתקיים כרגע, הם יתקיימו עוד כמה זמן. באותם מצבים קשים לפעמים אין מי שיעזור לאדם, אבל אם יש לו חבר שיכול לדבר איתו בעניינים של אמונה, יראת שמיים, בעניינים של הצדיק, התחזקות ביחד, רואים, ברוך השם, ועכשיו רואים את זה, שהחברים עוזרים אחד לשני יותר מהכל. הבן האריק אומר שיש בזה סוד מאוד גדול. למה דווקא העניין של החברים ביחד? לפעמים יש, וזה מצוי מאוד, זה קורה הרבה, שאף אחד בעולם לא יוכל לעזור לנו, אבל אם יש איזה חבר טוב שרק נשם נדבר איתו, זה חיזוק מאוד גדול. רואים שפתאום האדם יוצא ממצבים מאוד קשים מאיזה שיחת חברים. דבר פלאי הדבר הזה. גם אם הוא הולך לצדיק גדול, לא יוכל לעזור לו כמו שהחבר שלו יוכל לעזור לו. גלה לנו רבנו אריה הקדוש סוד מאוד גדול. זה אחד מהסודות הגדולים של הקבלה. שיש כזה דבר, אנחנו רק נגיד את זה במאמר מוסגר, לא נעיין בזה לעומק, יש כזה דבר שנקרא ניצוצות של נשמות קין ואבל שצריכים להגיע לתיקונם לפני הגאולה. ורבנו ארי גילה כמה וכמה עצות ודברים שאנחנו צריכים לעשות כדי לתקן את ניצוצות קין ואבל. אחד הדרכים של זה נמצא בתוכנו, זה נמצא בעולם, זה נקרא, זה יש סדר תיקון כזה. ושאנחנו אומרים בקבלת שבת, מזמור לדוד, אבו לשם בני אלים, אבו לשם בני ראשי תיבות אבל. אלים זה קין, שם אומר רבנו אריה הקדוש, שאז מתקנים את קין ואת אבל. אחד התיקונים, פעם שמעתי מאחד מהצדיקים, שהוא אמר שאחד התיקונים זה אבל וקין, הרי משם התחיל, זה היה השלב השני של הבעיה של העולם. הבעיה התחילה מחטא אדם הראשון. השלב השני היה המחלוקת והמריבה בין קין ואבל. במה הסתיימה? כמו שאנחנו יודעים, קין הרג את אבל. צריך לתקן את זה. לתקן את זה זה על ידי חברות. שאנשים מתחברים ביחד, ואיש לרעהו יאמר חזק, אז כתוב בספרי המקובלים, שעל ידי זה מתקנים את הבחינה של קין ואבל. לכן הקדוש ברוך הוא עושה מציאות, שהוא מראה לבן אדם, אתה רואה, אף אחד לא יעזור לך, אבל חבר שלך יוכל לעזור לך. יהיה לכם שיחת חברים, חבר שלך יוכל לעזור לך. למה? כדי לתקן את המחלוקת של קין ואבל, עכשיו אנחנו מתקנים את זה. אז זה מה שרבנו אומר, זה היה הנקודה השנייה, שרבנו אמר שהם הצטרפו לחבורה של קפצנים, כדי שיהיה בחינת חיבור בין נשמות ישראל. אחד מהיסודות הגדולים ביותר של דרך הגאולה זה, על ידי ההתחברות ביחד. הרבק מקומרנה, שהיה אדם מאוד גדול וקראו לו שר בית הזוהר, אז הוא כותב בעניין של, יש לו ספר שהוא כותב על כל מצוות התורה, פשט רמש דרש סוד,
הספר נקרא אוצר החיים, וכותב בעניין של קורבן פסח, הוא מסביר הרבה מקומנה, שהיה בית המקדש, והיו אוכלים קורבן פסח, אז הרבה הלכות מאוד מאוד, והרבה הלכות מאוד חמורות היו אצל קורבן פסח. ואדם שהיה מבטל במזיד את הקורבן פסח, לא היה אוכל קורבן פסח, הוא לא היה אנוס. אדם אומר, לא רוצה לאכול קורבן פסח, התורה אומרת לנו, זה עונש הכי חמור, זה עונש קראת. בדרך כלל על כאלה דברים אין עונש קראת, אבל על קורבן פסח יש עונש קראת. מסביר הרבה מקומרנה מדוע בקורבן פסח היה עונש קראת, הוא אומר, בשעה שהיו אוכלים את הקורבן פסח, זה היה, עושים את זה בסוף ליל הסדר, אז אומר הרבה מקומרנה, היה מתגלה האור הגנוס שיהיה לעתיד לבוא. מסביר בזה הרבה דברים עמוקים. על ידי אכילת הקורבן, אז היה הערת בית המקדש השלישי, הייתה מהירה, בכל בית, בכל בית שהיו אוכלים שם את הקורבן, היה אור כזה גדול, אז הוא אומר, היה מתגלה האור הגנוז. בגמרא כתוב, הרבה פעמים, הקבוצה שהייתה אוכלת ביחד, הגמרא קוראת לזה בלשון של חבורה. הייתה חבורה שהייתה אוכלת את הקורבן. אומר הרבה מקומנה, למה חזל קראו לקבוצת האנשים שאוכלת את הקורבן בשם חבורה? כדי לגלות לנו את היסוד הזה, כדי להמשיך ולגלות את האור הגנוז ולהביא את הגאולה, צריך להתחבר ביחד. צריך את העין טובה, את הלימוד זכות, לדון כל אדם לקו זכות, לחזק אחד את השני. ההתחברות של נשמות ישראל ביחד, זה ממשיך את האור הגנוז. כך אומר הרבי מקומרנה בספר אוצר החיים, שזה הולך על מצוות קורבן הפסח. לכן חז"ל קראו לזה חבורה. זה מה שגם רבנו אומר פה. העניין שהקפצנים, הבן והבת הצטרפו לחבורה של קפצנים. דווקא לחבורה, להתחבר ביחד, להיות ביחד, ועל ידי זה פועלים תיקון מאוד גדול. וכך הם גדלו. אז הם גדלו עכשיו, שבעצם למעשה, הלכה למעשה, החליטו להיות קפצנים, התחברו לחבורה של קפצנים, במילים אחרות, אולי קצת יותר פשוטות, נכנסו לכולל של ברסלב. או אם הם היו עסוקים, היו באים בערב, היו בחבורה של חסידי ברסלב. זה כל הסיפור של הבן והבת. וכך הם גדלו. הם גדלו, וכמו שדיברנו, שמה שכתוב שהם גדלו, הכוונה גדלו בדעת. השיגו את דרכי השם יותר ויותר, עד שרבנו אומר, יש שלב שהחליטו לעשות חתונה. לעשות חתונה בין הבן והבת. עניין החתונה, שרבנו אומר פה, זה עניין מאוד מאוד עמוק, ולמעשה החתונה זה סוד הגאולה, וסוד התיקון הכללי, וסוד התיקון הפרטי של כל אחד, גם בכלל עם ישראל, וגם בפרט. זה עניין, זה נקרא סוד החתונה. וקצת להבין, צריך להבין את הדברים, כי הדברים מאוד עמוקים, שזה נקרא בחתונה, הבן והבת, שעכשיו כבר הם איש ואישה, הם מתחברים ביחד להקים בית, בית בישראל. אז יש חיבור בין הבן והבת, חיבור בין האיש והאישה. לחיבור הזה יש שורש רוחני מאוד מאוד גבוה, ולכן הרבה מגדולי המקובלים וגם בחסידות היו קוראים לגאולה שתהיה בעזרת השם, כנראה יכול להיותר תוך שעה, שעה וחצי, אז היו קוראים לזה החתונה הגדולה. החתונה שאנחנו מחכים לה כבר 5775 שנה, זה החתונה, זה בעצם, זה הגאולה. אז הצדיקים היו קוראים לגאולה בשם חתונה. מדוע? מדוע היו נוקטים דווקא בלשון הזאת? וגם פה אנחנו רואים שרבנו מתחיל לספר לנו את כל הפנימיות ואת כל העומק של הסיפור. הכל מתחיל בחתונה. הכל מתחיל מסיפור החתונה. אז צריך להבין קצת מהו היסוד של החתונה. כשהתחלנו ללמוד, זה כבר היה לפני כמה חדשים, על העניין של הבן והבת, אז קצת הסברנו מדוע נשמות ישראל הם נקראים גם בן וגם בת. פירוש הדבר שבכל אדם, בן איש, בן אישה, יש בן ובת. מבחינה רוחנית, מצד השורש הרוחני של האדם, הכוחות הנפש של האדם, לכל אדם יש גם בחינת בן וגם בחינת בת. ולנו יש עבודה לחבר את הכוח שנקרא בן עם הכוח שנקרא בת. וכשיכול שאנחנו זוכים יותר לעשות ולקיים את זה, על ידי זה אנחנו זוכים בעצם לשלמות התיקון. עכשיו נסביר קצת מה זה החיבור הזה, מה הכוונה, המהות של החיבור הזה. כשהתחלנו ללמוד על הבן והבת, הזכרנו שהבן זה כוח רוחני, ובספרי המקובלים כתוב שבכל העולמות הרוחניים
מאצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ובכל מקום יש בן ובת. הבן, הבחינות האלה, הם גם מתגלים בתוכנו. הם מתגלים גם בתוך נפש האדם. יש לכל אחד מאיתנו כוח שנקרא בן וכוח שנקרא בת. מהו הכוח שנקרא בן? מה זה נקרא כוח הבן? כוח הבן זה היכולת שלנו ללמוד תורה ולקבל דעת ולקיים את הדברים הלכה למעשה, זה נקרא כוח הבן. וזה לא דבר פשוט. כי כשאדם לומד תורה, או כל אחד מתחומי התורה, ומתחיל להבין שיש בורא לעולם. אז עצם העובדה שיש בורא לעולם, זה לא עכשיו איזה רעיון יפה כזה, פילוסופיה, שמענו איזה שיחה יפה, זה גורם לכך, אנחנו מבינים שבעצם זה מחייב אותנו. זה מחייב אותנו איך לחיות. מדוע? כי כל היסוד של התורה הזה, בזה אנחנו גם מאוד מאוד שונים מכל העולם, מכל הגויים. אנחנו לא רק לומדים דברים על הקדוש ברוך הוא, על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אלא אנחנו גם מתחייבים לקבל על עצמנו לעשות דברים בעקבות זה שיש בורא לעולם. זאת אומרת, בורא לעולם, זה לא שאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל אין לי נפקא מינה, זה לא משנה לי בעצם לחיים היומיומיים. כל היסוד של התורה זה שאדם מקבל ומבין, יש בורא לעולם, אבל הבורא לעולם הוא לא רק בורא, הוא גם הולך, הוא גם מלך. מה הכוונה? יש כאלה שאומרים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל עזב את העולם, מה יש לו להתעסק עם עם בני אדם? מה, יש לו עולמות רוחניים, מלאכים, שם הוא משתעשע איתם, מה לא ולנו? זה כפירה. הכל היסוד של התורה, שהתורה אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל הקדוש ברוך הוא גם מנהיג ומולך על העולם. פירוש הדבר, הוא מתייחס, ולא רק מתייחס, הוא דורש מאיתנו דברים. אז זה לא פשוט שאנחנו יכולים ללמוד הלכות, אנחנו יכולים ללמוד תורה, להבין שיש בורא לעולם, ואנחנו מתחילים להתנהג על פי מה שהבורא רוצה מאיתנו. זה כבר נקרא, זה נקרא מלכות השם. מלכות השם זאת אומרת שהוא מולך עלינו, ומלך רוצה מעמו, רוצה ממנו, הוא קובע להם חוקים. זה יסוד מאוד מאוד גדול בהבנה העמוקה של התורה. בדור ההפלגה, שזה היה השורשים של הכפירה בעולם, הדור ההפלגה הם היו חכמים גדולים. הם לא טענו שהקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם. הם אמרו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל התקיים השמיים שמיים לשם, והארץ נתן לבני אדם. אז עכשיו הוא לא מתעסק, הוא לא, מה אכפת לקדוש ברוך הוא מכל מה שקורה בעולם הזה? זה הקשירה של דור ההפלגה. את הקשירה הזאת אברהם אבינו ידע לברר. הוא אמר, לא, הקדוש ברוך הוא נכון שהוא ברא את העולם, אבל גם אכפת לו והוא מנהיג את העולם, ואדרבה, והוא רוצה מאיתנו דברים. וזה המצוות, ההנהגות, התיקון המידות, להתגבר על דברים לא טובים וכן הלאה, וכן הלאה. היכולת שבתוכנו לקבל את זה ולהתחבר עם זה, זה נקרא כוח הבן שבתוכנו. וזה כוח גדול מאוד. באמת, זה נובע מצד שלכל יהודי יש נשמה אלוקית. ומכוח הערת הנשמה האלוקית, אנחנו יכולים לקבל על עצמנו את האמונה וגם להתחייב בזה. להתחייב. אם התורה אומרת לנו שצריך להשתדל להתגבר על כל מיני תאוות, או כל מיני מידות לא טובות, אז זה לא פשוט. אין שום נברא בעולם, לא בעולם שלנו, וגם לא אצל המלאכים, שיכול לרדת לתוך גוף, לתוך הסתרות, ולקבל על עצמו את הדרך הזאת. זה רק נשמות ישראל מסוגלות לזה. לכזה דבר גדול, כי זה לא פשוט, היצר הרע מתנגד בכל כוחו. והכוח שלנו להתגבר כנגד היצר הרע, זה נקרא כוח הבן שבתוכנו. חז"ל הגדירו את זה בלשון קצת שונה, אבל זה אותו יסוד. זהו הגיבור הכובש את יצרו. זה שיכול להיכנס למלחמה, דרכו של איש, זה הדרך של הבן, לצאת למלחמה. איזה מלחמה? למלחמה הרוחנית, שאנחנו מוכנים לקבל על עצמנו, להתגבר על מידת הכעס, לשמור את העיניים, לשמור שבת וכן הלאה. זה נקרא כוח הבן בתוכנו. לכן כל עבודה, כל לימוד, כל עבודה שלנו, אנחנו מחזקים ומגלים ומאירים בתוכנו את כוח הבן. זה בחינה אחת, אבל אמרנו, לכל אחד גם יש בחינה שנקרא בת. ובאמת, כתוב בכל הספרים הקדושים, שעיקר התיקון הוא תיקון הבת. הבן צריך לתקן את הבת. מהי הבת שצריך לתקן אותה? אומר הרמח"ל, בתחילת הספר מסילת ישרים, אומר הרמח"ל, לא נברא אדם אלא להתענג.
הרמח"ל מגלה לנו פה למעשה יסוד מאוד מאוד עמוק בנפש האדם. הרמח"ל מגלה לנו שהיסוד של בריאת האדם, היסוד של בריאת האדם, יסוד של כוחות הנפש של האדם, האדם מחפש תענוגים. יש לזה סיבות מאוד עמוקות, אבל המציאות היא שכל אדם, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, תמיד יחפש תענוגים. אנחנו לא יכולים להיות במציאות שאנחנו לא מחפשים תענוגים. אין כזה דבר לא לחפש תענוגים. אם אדם בא ואומר לך, תשמע, אני לא צריך שום תענוגים, אני פטור מזה. התעליתי מעל תענוגים, מיד חייבים לקחת לו את היד, למדוד לו, לראות אם יש לו דופק. מדוע? אדם חי לחיות, פירוש הדבר, זה לחפש תענוגים. הבחירה שלנו זה לא להגיד שאנחנו לא מחפשים תענוגים, כי זה החיות, זה כל שורש החיים. והרמח"ל מגלה לנו פה נקודה מאוד עמוקה. שורש הנפש והנשמה של האדם, שורש החיים של האדם זה חיפוש תענוגים. איפה הבחירה? הבחירה היא מאיכן אנחנו ממשיכים את התענוגים. האם אנחנו הולכים לחפש את התענוגים בעולם הזה, בגשמיות העולם הזה, בתאוות העולם הזה, או במידות לא טובות של העולם הזה, כגון כבוד וגאווה. יש אנשים שכל החיות שלהם זה רק שהם יודעים שמכבדים אותם. אומרים לו, כבוד אדוני, כבוד ראש הממשלה, כבוד שר הביטחון, כבוד ראש העירייה, כבוד ראש המחלקה לבריאות הנפש וכן הלאה. העיקר שיגידו כבוד. יש ברגע שאומרים כבוד, מכבדים, האדם מרגיש חיות עצומה. האדם מקבל חיות מהדבר הזה. כל זה צד אחד לקבל את התענוגים. בשביל הבחירה, בשביל העבודה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות הזאת, שיהיה לכל אדם אפשרות לקבל את התענוג מהמקום הזה, שזה נקרא ההסתרה והגשמיות של העולם. גם כבוד וגאווה זה גם הסתרה וגשמיות של העולם. או שאדם מקבל את זה מצד הקדושה. איך מקבלים תענוגים מצד הקדושה? באמת, לקדוש ברוך הוא יש אין סוף תענוגים לכל יהודי. לא, זה נקרא, כתוב בספרים הקדושים, שלקדוש ברוך הוא יש לכל יהודי את כל מה שהוא צריך. לכל נברא יש לו את כל מה שהוא צריך. בעולם שלנו מאוד קשה להתחבר עם התענוגים של הקדוש ברוך הוא. כי יש איזה הסתרה, יש איזה מסכים. זה קשה מאוד להתחבר עם התענוגים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו יכולים להשיג את התענוגים של הקדוש ברוך הוא על ידי לימוד התורה, על ידי מצוות, על ידי תפילה, התבודדות, מעשים טובים. אדם עושה חסד עם השני, אדם מחזק את השני, נותן צדקה, או שאדם הולך לשדה, לפעמים הוא יכול להרגיש כזה אור, כזה נעימות. לפעמים יש מצב כזה, שאצל צדיקים גדולים, יש כזה בחינה שהם כל כך מרגישים את התענוגים של הקדוש ברוך הוא, עד שיש להם ניסיון, יש להם ניסיון למות, להיפטר מן העולם. וקשה להם לעמוד בניסיון הזה. זה ניסיון כל כך גדול, הם מרגישים כל כך את התענוגים של הקדוש ברוך הוא, עד שהם אומרים, אנחנו לא רוצים להיות בעולם הזה. וחס ושלום יכולים למות. איפה מצאנו כזה דבר? זה אומר אור החיים הקדוש בפרשת השבוע שקראנו בשבת אחרי מות שני בני אהרון הכהן. אומר אור החיים הקדוש, וחס ושלום שלא נחשוב שנדב ואביהו, שני הבנים הבכורים הגדולים של אהרון, לא היו צדיקים, הם היו צדיקים קדושים נוראים מאוד. אומר אור החיים הקדוש, יש שם ממש תיאורים נפלאים מאוד. אומר אור החיים הקדוש, ומרוב אהבה וחשק ודבקות ונעימות ועריבות וידידות שהיה להם לנשמה שלהם הקדוש ברוך הוא, הוא אמר הם הלכו להקריב קטורת בקודש הקודשים. ואומר אור החיים הקדוש, והם ידעו שהם הולכים למות, ומרוב חשק ועבודת ואהבת השם שבערה בתוכם לא היה אכפת להם למות. זה הסוד האמיתה של נדב ואביהו, שהביאו את האש זרה ומתו לפני השם. זה אומר שזה מיתת צדיקים, הם היו קדושי עליון. אומר, על זה, על היסוד הזה, מסביר הרבי מקומרנה, שמשה רבנו אחרי מיתת נדב ואביהו, משה רבנו אמר לאהרון, אני עכשיו רואה שנדב ואביהו יותר גדולים ממני וממך. כי כשהתחלתי לבנות את המשכן, הקדוש ברוך הוא אמר לי, בקרובה יקדש, יהיו כאלה שיצטרכו למות בשביל בניית המשכן. ואמר לו משה רבנו, אמר לאהרון, חשבתי שזה או אני או אתה. עכשיו אני רואה שזה נדב ואביהו, והם גדולים ממני וממך. ככה כתוב בהערה שמביא זה מדרש. אומר הרבי מקומרנה, למה מיתת נדב ואביהו זה נקרא בקרובה יקדש? מדוע צריך להיות כזה דבר
שבהקמת המשכן ימותו, מישהו צריך למות בהקמת המשכן. אומר הרבי מקומרן דבר נורא מאוד. אומר שהקדוש ברוך הוא ידע שבשעה שהכהנים יעבדו בבית המקדש, ובפרט הכהן הגדול יעבוד ביום הכיפורים בבית המקדש, וביום הכיפורים הכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים, ואז לכהן הגדול יהיה ניסיון, כל הדורות, יהיה לו ניסיון לא לצאת מקודש הקודשים. מרוב ההתגלות של השכינה, מרוב התגלות אהבת השם שיהיה לכהן הגדול בתוך קודש הקודשים, יהיה לו ניסיון להישאר שם ולמות שם. לא רוצה יותר לחזור לעולם הזה, הכהן הגדול. לכן אומר הרבי מקומרנה, לכן היה צריך להיות את מיטת נדב ואביהו, שזה יהיה כתוב בתורה, כדי להזהיר את הכהנים הגדולים כל הדורות. אני אומר לכם להיכנס לקודש הקודשים, אבל אני מזהיר אתכם, אל תמותו שם. תסכימו לצאת בחזרה. זה כשאדם זוכה להרגיש את העונג הרוחני של הקשר, של הדבקות עם הקדוש ברוך הוא, מיד יש לאדם ניסיון עצום, הוא לא סובל את העולם הזה. כשאין לנו את זה, אז אנחנו חושבים שיש פה משהו. אנחנו חושבים שיש פה איזה עניין בעולם הזה. אבל למה אנחנו חושבים שיש עניין בעולם הזה? כי אנחנו לא מרגישים את הנועם הגדול הזה של הדבקות בקדוש ברוך הוא. אבל ברגע שאדם מקבל את הדבקות בקדוש ברוך הוא, את הנועם הזה, את התענוג הזה, אז מיד הוא לא סובל יותר את העולם הזה. הוא מרגיש שאני לא יכול לחזור בכלל למציאות של העולם הזה. אבל באמת, אומר הרבי מקומרנה, וזה גם הרבי מחב"ד גם אומר את אותו יסוד, אומר אבל באמת הקדוש ברוך הוא רוצה שלעלה לאט לאט דווקא מתוך העולם הזה, דווקא מתוך מציאות החיים בעולם הזה, שיהיה לנו ניסיונות, יהיה לנו קשיים ונתמודד איתם, אבל לאט לאט נלמד מתוך המציאות שלנו איך להרגיש ולקבל ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לקבל את התענוג של הקדוש ברוך הוא, אבל לא בדבקות כזאת שנצטרך להיפטר מן העולם. זה מה שתמיד אומרים בחסידות, שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה לו דירה בתחתונים. מה זה דירה בתחתונים? דירה הכוונה בעולמות האלה, במציאות הזאת, בחולון תשע"ה. אז הקדוש ברוך הוא רוצה את ההסתרה הזאת, רוצה את הקשיים האלה, את המציאות הזאת, אבל בד בבד, הקדוש ברוך הוא גם אומר לנו, תלמדו מתוך המציאות הזאת איך להתחבר איתי. זה קשה, זה ודאי שזה מאוד מאוד קשה, אבל אני רוצה שתלמדו להתחבר איתי מתוך המציאות הזאת. כל זה, זה נקרא תיקון הבת. הבת, כמו שהרמח"ל אומר, זה הרצון והצורך הפנימי שלנו לקבל תענוגים. אנחנו מוכרחים בזה. זה הבריאה של האדם. בריאת האדם הוא מחפש תענוגים. אבל אנחנו צריכים להעלות את הבת. להעלות אותה מאפר, מהגלות, מכל המקומות הלא טובים שהבת נמצאת, ולהביא אותה לקדושה. מה הכוונה? להעלות את הרצון ואת הצורך שלנו לקבל תענוגים מתאהבות העולם הזה, מגשמיות העולם הזה, להעלות את זה אל הקדוש ברוך הוא. ללמד את עצמנו, לאט לאט, עוד קצת, עוד קצת, זה יום אחרי יום, וזה עבודה של כל החיים שלנו, שנזכה להבין ולהפנים את זה בתוכנו, שהרבה הרבה יותר נעים, הרבה הרבה יותר תענוג, הרבה הרבה יותר טוב להיות עם הקדוש ברוך הוא מאשר עם התענוגים של העולם הזה. וזה נקרא תיקון הבת. זה כל העבודה שלנו בעולם הזה, זה לתקן את הבת. זה ללמוד לקבל את תענוגי הקדוש ברוך הוא. זה דוד המלך זכה להשיג ואמר, אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי, ולחזות בנועם השם. בנועם השם זה נקרא תיקון הבת. זה להעלות את הנשמה שלנו, את הנפש שלנו, להעלות למקום הזה שאנחנו מקבלים את נועם השם. זה את התענוגים של הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו בזה יסוד מאוד גדול. יש בנו שתי כוחות אמרנו. יש את כוח הבן שיכול ללמוד, יכול לקבל על עצמו, יכול להילחם. יש את הבת שרוצה לקבל תענוגים. מהי העבודה שלנו? אומר רבנו פה יסוד מאוד גדול. שכל מה שאנחנו לומדים, שאנחנו לומדים ועושים ומקבלים על עצמנו, זה לא יהיה, לא לחשוב על מה שיהיה לעתיד לבוא, גן עדן, שכר וכן הלאה, אלא שכוונתנו תהיה לתקן את הבת. פירוש הדבר, שאנחנו לומדים, שאנחנו מתחזקים, הולכים להתבודד, נוסעים לרבנו, נוסעים לצדיקים, כל המעשים שלנו צריכים להיות באופן כזה שנחפש מתוך המעשים, איך אנחנו מעלים את כוח הרצון שלנו לקבל תענוג אל הקדושה. זה נקרא חיבור הבן והבת. שעל הבן לא לומד תורה בשביל להיות הכי חכם בעולם. הוא לא מקיים את המצוות כדי להיות, לצאת כל ידי כל השיטות
ושידע שהוא מקבל שכר הכי גדול. אלא שכוונתנו תהיה, במעשינו, זה תמיד של להעיר מהלימוד ומהמעשה, מעבודת השם שלנו, להעיר לתוך הנפש שלנו, לתוך החלק של הבת שלנו, להעלות אותה וללמד אותה איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן התורה, המצוות, המעשים טובים, כל הם נועדו בשביל לתקן את הבת. הם נועדו להעלות את הבת ממדרגה למדרגה. כשזוכים ללכת בדרך הזאת, אז זוכים לעשות את החתונה הקדושה. זה סוד החתונה. סוד החתונה, שהמעשים הטובים שלנו מאירים לנו, שהרצון שלנו לקבל תענוג, יהיה לאט לאט מהקדוש ברוך הוא, מהקדושה ולא מהעולם הזה. זה התכלית של הכל. זה, הגויים לא יכולים להבין כזה דבר. חוכמה בגויים תאמין. גוי יכול להיות חכם גדול. חז"ל אומרים לנו את זה. חוכמה בגויים תאמין. אבל זה חוכמה נפרדת. הם לא יכולים לחבר את הבן והבת. יש סיפור ידוע, לא ידוע לי אם הסיפור הוא אמיתי, אבל היסוד שלו ודאי הוא אמיתי. שמספרים על אחד מהחכמים של הגויים הכי גדולים שהיה בכל הדורות, אריסטו, שכידוע היה פילוסוף יווני מאוד ידוע, והוא היה לו הרבה מאוד אלפים של תלמידים, כל הפילוסופיה למעשה יצאה מאריסטו ומהחבר שלו, אפלטון, אז הם היו חכמים מאוד גדולים. באותה תקופה היה להם, היום קוראים לזה אקדמיה, אקדמיה זה מילה יוונית עתיקה, זה האוניברסיטה היוונית, זה אקדמיה. ואריסטו היה שם גדול החכמים ביוון. מספרים שפעם אחד, שבאו אליו התלמידים הביתה, זה היה בערב, אחרי יום לומדים, באו אליו הביתה, ראו אותו אוכל בצורה מאוד מאוד גסה, מאוד בהמית. עכשיו, מספרים שהוא תפס עבר מן החי, הכוונה, לא זה, לא שחט את הבהמה, או את העוף, פשוט קרא את החלק ושם את זה קצת על אש ואכל את זה. התלמידים שלו ראו את זה, הם שאלו אותו, הם אמרו לו, כבוד החכם הגדול, האדמור, שכולם מעריצים אותך וכולם מקבלים תורה מפיך, החוכמה מפיך, איך אתה אוכל בצורה כזאת? אמר להם אריסטו, באקדמיה אני פילוסוף, בבית אני בן אדם. זה לא קשור זה לזה. זה נקודת הגוי. הנקודה של הגוי זה להפריד בין הבן והבת. שהגוי, כמה שהוא יהיה חכם, זה לא ישנה את המידות שלו ואת התאוות שלו. ולא ישנה את הפנימיות שלו. כל העניין של התורה והמצוות והמעשים הטובים שמלמדים אותנו, זה הכל כדי לעדן ולתקן את הנפש שלנו. את החלק שנקרא בת. לחבר את הבת עם הקדושה, זה לתקן את המידות, לתקן את התאוות של המיותרות של העולם הזה, עד שנלמד את ללמד את הבת שבתוכנו לקבל את התענוג ואת הנועם מהקדוש ברוך הוא. לכן כל האמונה שלנו והדרך שלנו זה בדיוק הפוך מאריסטו. אריסטו אמר, באקדמיה אני החכם והפילוסוף, בבית אני בן אדם גס בעל תאוות, אין שום קשר בין זה. אצלנו זה בדיוק הפוך. אצלנו זה בדיוק לחבר ולקשר את שתי הבחינות האלה. לכן רבנו אומר שהבן והבת, כשהם גדלו, אז עשו את החתונה. מה המהות של החתונה? המהות של החתונה זה כבר מדרגה רוחנית. זה מדרגה רוחנית שהאדם זוכה לקנות בתוכו, שהאדם הבין וגם השיב לליבו, הפנים את זה בתוכו. הטוב האמיתי זה הקדושה, זה הקדוש ברוך הוא. התענוג האמיתי זה להיות קשור ומחובר עם הקדוש ברוך הוא. התענוגים של העולם הזה זה שקר והבל. ככל שאדם זכה להבין את זה ולהשיב את זה יותר לליבו, זה נקרא שהבת בתוכו מתוקנת. והתיקון של הבת, זאת אומרת שהיא הבת, מאיפה הבת הצליחה להגיע לתיקון הזה ולהבין את זה? הבן שבתוכנו לימד את הבת שבתוכנו. וזה נקרא סוד החתונה הקדושה. לכן כתוב שהגאולה שתהיה בעזרת השם היום בלילה, אני מקווה שנספיק לגמור את השיעור עד זה, שתכף יודעים את זה. אז זה נקרא שתהיה חתונה. החתונה הזאת היא כללית ובכל העולמות. מה הכוונה כללית בכל העולמות? כי הגאולה זה ביטול כל כוחות היצרה, כל כוחות התענוגים הגשמיים. הגאולה הזאת תהיה שהקדוש ברוך הוא כבר יבטל את זה. ברגע שהוא יבטל את זה, יכירו וידעו כל יושבי תבל. יכירו כולם את המלכות. כל נברא וכל אדם ישר ירוץ לקדוש ברוך הוא. זה כבר לא יהיה פה שאלה, לא יהיה הסתרה.
כולם ידעו, התענוג האמיתי זה להיות עם הקדוש ברוך הוא. שמעתי לפני כמה שנים מאדמו"ר מפוריסוב, אז הוא אמר לי שיבוא משיח צדקנו, אז הוא יקבל כל אחד לשיחה. לא יהיה הרבה זמן, אבל כל אחד יהיה לו זמן מסוים עם המשיח. אז הדעלים שיכנסו למשיח, מה המשיח הדבר ראשון נשאל את הבן אדם? אגיד לו, תגיד, עשית התבודדות, דיברת היום עם השם? אז מי שלא יהיה לו התבודדות, המשיח יגיד לו, לך תתבודד, תחזור בחזרה. אני לא מקבל אתך בלי התבודדות. לך תתבודד, ואחר כך נדבר. וכשיחזרו אחרי התבודדות אל המשיח, אז המשיח יגיד, עכשיו התבודדת, עכשיו בוא אני אלמד אותך איך מתבודדים. עכשיו אני אגלה לך דרכים חדשות, כי מה זה התבודדות? התבודדות זה חתונה, זה לקשר את הבן והבת בתוכנו. כל התבודדות צריך להכיר את התענוג של הקדוש ברוך הוא. להכיר עוד נקודה בנועם השם, להתחבר איתו יותר ויותר. לכן רבנו אמר, התבודדות היא מעלה עליונה, עולה מן הכל. מה זה עולה מן הכל? היא מעלה גם את הכל. את כל המציאות שלנו היא מעלה התבודדות. מדוע? כי בהתבודדות אדם לומד להכיר את נועם השם. לפעמים אנחנו יותר מצליחים להרגיש בהתבודדות, פחות מרגישים בהתבודדות. אבל היסוד והשורש של ההתבודדות זה לקבל אפילו נקודה אחת. נקודה אחת של עוד נקודה של התחברות עם הקדוש ברוך הוא. ואדם הולך, כשאדם זוכה ללכת כל יום להתבודד, אז כל יום מקבל עוד נקודה, עוד נקודה. פתאום עובר זמן, פתאום אדם רואה אני במקום אחר לגמרי. מדוע? כי הוא מתחיל לקבל בתוכו את החיבור, את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, להרגיש את נועם השם. זה יסוד החתונה. זה מה שרבנו אומר, שהבן והבת גדלו והחליטו לחתן אותם, אז רבנו מרמז לנו על המדרגה הזאת, על המדרגה הרוחנית הזאת, שעכשיו הם השיגו, זה האדם היהודי, הבן והבת זה נשמות ישראל, זה כל אחד מאיתנו זה הבן והבת. אז זה המדרגה שאדם משיג ומבין, האמת פה בעולם הזה זה רק לחפש את הקדוש ברוך הוא, לחפש את התענוגים של הקדוש ברוך הוא, לחפש את נועם השם. לכן אומר דוד המלך מדייק, תהילים צריך לדייק. מה אומר דוד המלך? אחת שאלתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא מבקש ממך שתיים, אחת אני אבקש ממך. לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. למה דוד המלך אומר אחת? אומר דוד המלך דבר מאוד עמוק. דוד המלך אומר, יש בן אדם שמבין שטוב להיות עם הקדוש ברוך הוא. אבל הוא אומר, כן, טוב להיות איתך הקדוש ברוך הוא, באמת טוב להיות איתך. אבל אני אגיד לך את האמת, לא רגע להיות עם העולם הזה. שתיים ביקשתי, ככה. האדם אומר, שתיים אני מבקש. אני מבקש להיות איתך, שיהיה לי טוב, ומה אכפת לך אם אני גם אקח קצת מהעולם הזה? דוד המלך זכה להשיג את ההשגה האמיתית, הוא אומר, אחת שאלתי, שבאמת רק אותך אני רוצה, כי רק באמת הטוב הוא רק אצלך, לא לעשות פה לעשות חצי חצי, חצי איתך, חצי עם העולם הזה. מה זה חצי איתך, חצי עם העולם הזה? לפעמים אדם, ברוך השם, זכה להתקרב לצדיק, להרגיש קצת את הנועם, להרגיש את האור של השם בתוכו, אבל אחרי שהוא לומד, מתפלא, מתבודד, מתחזק באור של השם, הוא יוצא החוצה, הוא רואה איזה BMW 2015, אז יש כאלה, זה מישהו סיפר לי, הוא מתחיל לעשות עקפות סביב ה-BMW. זה עקפות לפי הכבלות של יהושע בן נון. ואחרי 10 דקות, האדם יכול להגיד לבן אדם, לכל אחד, אני יכול לספר לך בדיוק את כל המפרט הטכני של ה-BMW. אז בדיוק איזה צמיגים יש, איזה ריפוד על המושבים, איזה סוג של מחשב יש פה בתוך זה. זה נקרא בשיתוף. לעבוד בשיתוף את הקדוש ברוך הוא. דוד המלך הוא מגלה לנו את היסוד הזה. אחת שאלתי אותה אבקש. זה השגה, זה נקרא סוד החתונה. סוד החתונה היא שאדם מבין באמת אין עוד מלבדו. רבי שמעון בר יוחאי לפני פטירתו, כתוב בעיד רזותא, זה אחד מהמאמרים העמוקים ביותר בזוהר הקדוש. זה היה, רבי שמעון אמר את זה ביום האחרון של חייו. אז כשהוא התחיל להגיד את העיד רזותא, זה סודות מאוד גדולים. אז הוא אמר, בחד אכתירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי. מה זה קשר אחד נקשרתי? אצלי אין שום מציאות מבלעדיך. למה רבי שמעון בר יוחאי זכה להשיג את זה? כי רבי שמעון בר יוחאי זכה להיכנס לתוך המערה ולקיים מה שאף אדם, רבי שמעון ורבי אלעזר זכו לקיים, מה שאף אדם לא קיים זה אדם כי ימות באוהל. איך הם למדו תורה, רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר, בנו? הגמרא במסכת שבת אומרת שהם
הם ראו שהם הבינו שעוד מעט לא יהיה להם בגדים. הם הורידו את הבגדים, כיסו את עצמם בחול, 13 שנה הם למדו מהבוקר עד הערב מכוסים בחול. היה אומר הרבי מקוץ, מי מכוסה בחול? איפה אנחנו מכירים בני אדם מכוסים בחול? רק מת, מת מכוסה בחול. אז זה כתוב, זה כתוב בתורה, אדם כי ימות באוהל, למות באוהלה של תורה. אז רבי שמעון בר יוחאי, הגמרא אומרת שרבי שמעון ורבי אלעזר כל כך ביטלו את כל מציאות העולם הזה ב-13 שנה במערה. הם ביטלו לגמרי, הם כל כך הגיעו להשגות ולגילויים כאלה ולדבקות כזאת בקדוש ברוך הוא, אז רבי שמעון בר יוחאי יכל להעיד על עצמו ואמר בחד הקטירנה התקטרנה, כל החבל שלי, כל החיות שלי זה קשר אחד, זה רק חבל אחד עם הקדוש ברוך הוא. זה מה שדוד המלך אומר, אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם. מסביר על זה, על היסוד הזה, מסביר רבי נתן נקודה מאוד עמוקה. ובאמת מאוד מאוד קשה להיפרד מתענוגי העולם הזה. זה מאוד קל היה להגיד את זה, להסביר את זה, זה יפה. אבל הלכה למעשה להיפרד מתענוגי העולם הזה, זה מאוד מאוד קשה. ובפרט שעד שהאדם זוכה להתחיל לקבל דעת, להתחיל להיכנס למלחמה הזאת, עוברים עליו הרבה הרבה שנים שהוא מתחבר עם תענוגי העולם הזה. עד שאדם זוכה בכלל לדעת את זה, לפני זה הקדוש ברוך הוא מחבר אותנו חיבור פנימי עמוק מאוד עם תענוגי העולם הזה. אחרי שהוא כבר חיבר אותנו בכל החיבורים האלה, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, עכשיו תתחיל להשתחרר מזה. ובאמת זה מאוד קשה. זה מאוד מאוד קשה. אבל לומדים מפה כמה דברים. אם הקדוש ברוך הוא עושה כזה דבר, שקודם הוא מחבר אותנו, אחר כך הוא אומר לנו, עכשיו תלמד איך להתנתק, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא סומך עלינו. מזה נלמד איזה כוח גדול הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד מאיתנו. כי בוודאי שהוא לא נתן לנו משימה בלתי אפשרית, בוודאי שהוא נתן לנו שזה אפשרי. אבל באמת הדרך היא מאוד קשה, והנפש, דרך הנפש, זה כשהנפש מקבלת תענוג ממשהו, מהעולם הזה, מכל דבר, אבל אנחנו מדברים על ההתחברות של הנפש עם העולם הזה, אז זה לא דבר פשוט, זה לא שהנפש מקבלת תענוג וזהו, אלא כתוב בספרים הקדושים, הנפש כל פעם שהיא מקבלת תענוג מאיזושהי בחינה בעולם הזה, היא מתחברת ומתקשרת עם הדבר הזה. וככל שהיא מקבלת יותר תענוג, כך היא מתחברת ומתקשרת עם הדבר הזה יותר ויותר. דוגמה, אם אדם כל יום ב-10 בבוקר הוא אוכל, הוא שתה כוס קפה ואוכל עוגת קצפת. לא, יש כזה יהודי, זה ההנהגה שלו. כל יום ב-10 בבוקר, אחרי כמה חודשים, אם זה מאחר בשתי דקות, מסוכן להיות ליד הבן אדם הזה. האדם מתחיל לקבל עצבים, מתחיל לקבל שיגעון. איפה הקפה ואיפה העוגה? הוא חייב את זה. מדוע האדם פתאום נהיה עצבני ונהיה חסר מנוחה? כי הנפש שלו, אנחנו לומדים פה דבר מאוד מהותי בכוחות הנפש, במציאות הנפש. הנפש התרגלה לדבר הזה, איך אנחנו קוראים לזה היום בלשון המודרנית? מכורה. היא כבר מכורה. זהו, היא מכורה לכוס קפה ולעוגת גבינה. לא מביאים לו את זה, הוא נכנס לשיגעון. גם לזה יש מושג מודרני היום, לשיגעון. קוראים לזה קריז. זה קרה, זה הכל זה בעצם, כל המושגים האלה נובעים ממציאות הנפש של האדם. עכשיו, שאדם כבר כל כך הרבה שנים התרגל לתענוגי העולם הזה, לקבל את החיות שלו מהעולם הזה, פתאום הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, כל אחד הקדוש ברוך הוא מתגלה לכל אחד בדרכו שלו, ואומר לו עכשיו אני אומר לך, תתחיל להיפרד מזה. לכן זה מלחמה עצומה, זה מלחמה מאוד מאוד קשה. הקושי של המלחמה הוא לא בחוץ, הוא בתוכנו, זה בתוך הנפש. לנתק את הנפש ממה שהתרגלה, ממה שהתחברה אליו. אומר רבי נתן, יש כל הדרך שלנו, כל העבודה שלנו, זה ההתנתקות הזאת. לכן היה לפני כמה שנים התנתקות בגוש כתיף, כדי ללמד אותנו את היסודות האלה, שצריך לעשות התנתקות, אבל לא להתנתק מארץ ישראל, להתנתק מהקליפה. אז ההתנתקות הזאת היא דרך מאוד מאוד קשה. אומר רבי נתן, בזה יסוד מאוד גדול. אחד הדברים שמאוד מאוד מנתק את האדם מהמקום הזה, זה בשעה שעובר על האדם מציאות של צמצום והסתרת פנים. לפעמים יש ימים שברוך השם, השם מאיר לנו, ואנחנו מרגישים בעולם הזה כמעט מלאכים, הכל טוב, הכל הולך, זורם כשורה,
אבל פתאום, אחרי כמה זמן, פתאום אדם קם בבוקר, והוא שואל, הוא שואל את, את בני ביתו, שמעתם אולי הודיעו בחדשות שהגיע מכת חושך? הוא אומר לו, למה מכת חושך? השמש זורחת. הוא אומר, אני לא רואה שום אור. פתאום האדם נופל לכזה חושך, לכזה הסתרת פנים, לכזה צמצום, הוא נופל לכזה צמצום. אומר רבי נתן, שלמה, מדוע הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו את הצמצום הזה? שאם אדם יזכה להחזיק מעמד בתוך הצמצום הזה, מה שאדם מחזיק מעמד, אז האדם מנתק את עצמו מההתחברות עם התומה, עם התאוות של העולם הזה, עם מידות לא טובות. לכן תמיד צריך לזכור, אנחנו בעזרת השם, עכשיו כאן אנחנו מדברים על ההיסטוריה, כי לא יהיה חושך לאף יהודי, לא יהיה חושך בכלל, כי עוד מעט כבר תהיה הגאולה, אז לא יהיה שום חושך. אנחנו רק מספרים עכשיו מה שהיה, מה שהיה. כשעובר על האדם היהודי חושך, צריך לזכור כלל גדול בזה. לא לעזוב את האמונה בקדוש ברוך הוא. מדוע? מכיוון שלכל חושך יש סוף. קץ שם לחושך. זה פסוק בספר איוב. לכל חושך צריך תמיד לזכור. כשאדם נמצא בתוך זה, נראה לו שזה הולך להיות לעד ולנצח לנצחים. זה לא הולך ככה. זה עוד מעט זה יעבור. אבל ברגע שאדם מתחזק באמונה, הוא לא עוזב את הקדוש ברוך הוא, בתוך החושך הזה, אומר רבי נתן את היסוד העמוק הזה. מה פעל? למה הקדוש ברוך הוא הבהיר לנו את המציאות הזאת? אומר, בתוך המציאות הזאת נפרדת בעוד בחינה מההתחברות עם היצר הרע. עם כוחות, עם תענוגי העולם הזה. כל צמצום וכל חושך הוא פועל להפריד את נפש האדם, פועל להפריד את נפש האדם בעוד בחינה. מכיוון שלפני הגאולה אנחנו צריכים להתכונן לקראת הגילוי הגדול. כמו שאמרנו, החתונה הגדולה. לגלות את הבת האמיתית, שזה הדבקות השלמה עם הקדוש ברוך הוא, לכן הקדוש ברוך הוא מברר אותנו ומתקן אותנו, תיקון אחרי תיקון, בירור אחרי בירור. זה הקושי שחז"ל ידעו את זה. חז"ל היה להם רוח הקודש. הם ידעו תנאים שהיו מחיים מתים, התנאים היו יכולים להחיות מתים, התנאים האלה שיכולו להחיות מתים אמרו, ייתי ולא החמינה, שיבוא משיח שאני לא אהיה בניסיונות לפני הגאולה. הם ידעו שהולך להיות בירור כזה, וצירוף, וקושי כזה גדול, שהתנאים אמרו, אתה רוצה שאני אחיה לך לחיות המתים? אני הולך לבית קברות, אני מחיה את כולם. אל תיתן לי להיות בחולון בתפשיני, הם אמרו. אתה רוצה שאני אחיה מתים? אין בעיה. אבל להיות בארץ ישראל בתפשיני, הם אמרו, זה אנחנו לא מוכנים. זה המושג, זה מה שהם אמרו, יהייתי ולא החמינה. לא רצו להיות בקושי של הניסיונות ושל הבירורים של המציאות הזאת. לכן, אומר רבי נתן, אמנם זה הרבה פעמים מאוד לא נעים, זה מאוד קשה, בפרט שעובר על כל אחד מאיתנו מה שעובר, אבל צריך לזכור, תמיד צריך לזכור את זה, זה ממשיך תיקון עצום ונורא, זה מפריד את הנפש שלנו, את הבת, זה כוח התענוג, עם העולם הזה זה מפריד אותה, זה כל צער, כל צמצום, כל חושך, זה עושה עוד, מפריד אותנו עוד בחינה, ברגע שאנחנו נפרדים מהרצון לעולם הזה, מיד אנחנו מקבלים של נקודה של התחברות עם הקדוש ברוך הוא. עוד מעט אתה תרגיש את זה. באותו רגע שאתה עובר את זה, אתה לא מרגיש את זה. עוד מעט אתה תרגיש את הנקודה הזאת. לכן, עכשיו מכינים את כל נשמות ישראל לחתונה. רוצים שכוח הבת שבתוכנו יהיה נקי. מה זה נקי? יהיה מוכן לקבל את האור של השם. ומי שלא יהיה מוכן, יהיה לו צער מאוד גדול, הוא יתבלבל. יתגלה כזה אור רוחני, הוא לא יוכל לקבל את זה. לכן מכינים אותנו לקראת זה, וזה כתוב בכל הספרים הקדושים, שזה היסוד והשורש של הצירופים והניסיונות הגדולים שיש בעם ישראל לפני הגאולה. זה להכין אותנו לקראת החתונה הגדולה של הבן והבת. אז הבן אומר, ואז שהחליטו לעשות את החתונה, אמרו שילכו, יקפצו לחם ובשר מהיום הולדת של המלך, וחפרו בור, וכיסו את הבור הזה בקנים אפר וזבל, ובתוך הבור הזה עשו את החתונה הגדולה, את החתונה הקדושה. אומר, רבנו מלמד אותנו פה כמה נקודות מאוד מאוד יסודיות. וכדי לזכות לחתונה, קודם כל אדם צריך לדעת, הרבה פעמים בחיים תסכים להיות בתוך בור. וזה אפשר לראות, ברוך השם היום יש עשרות, אולי כבר מאות, בתי כנסת של ברסלב, בכל רחבי הארץ. וברוך השם אנחנו נוסעים, שמנו לב לדבר מעניין. רוב הבתי כנסת של ברסלב זה במקלטים. זה, לא, בדוע. זה,
מדוע במקלטים? כדי לזכות, לקבל את האור של החתונה, חייבים לרדת לבור. זה מה שרבנו, זה היסוד הראשון שרבנו אומר לנו פה. לכן, מה זה הבור? הבור זה להסכים לקבל את הקושי, את העול, את הצמצום, את החושך של הבורות. אתה תסכים לקבל את הקושי של הבור, אז הקדוש ברוך הוא יתגלה עליך. דווקא עליך הוא יתגלה. לכן, אומר הזוהר הקדוש, דבר נורא מאוד. אומר הזוהר הקדוש, יוסף הצדיק הורד מצרימה. נמכר לעבד במצרים 22 שנה, הוא לא היה עם יעקב עם האחים שלו. אומר הזוהר הקדוש, שכל ה-22 שנה שיוסף היה במצרים, השכינה עזבה את יעקב ואת האחים, ושרתה והייתה עם יוסף הצדיק כל ה-22 שנה. אומר הזוהר הקדוש, מדוע היא שרתה? מדוע היא שכנה על יוסף הצדיק? אומר, יוסף היה לבד. בבור האסורים, עברו עליו ניסיונות וקשיים וטלטלות. ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה, יהודי נמצא בתוך בור, נמצא בתוך צער, בתוך איסורים, מיד הקדוש ברוך הוא אומר לשכינה, תעזבי את כל הצדיקים, תלכי ליהודי הזה. היהודי הזה בצרה. תראה, יש פה יהודי שהוא נמצא, עובר עליו כאלה קשיים, הוא נמצא בבורות. רוחניים, גשמיים, לפעמים ממש כפשוטו בבורות, לפעמים זה בורות רוחניים. אז זה כמו שכתוב, וישליחו אל הבור. שימו, אצל יוסף הצדיק כל הזמן היה עניין שמשליחים אותו לבור. זה הבור שמתגלית שם השכינה. שכל הקדושה מתגלית שם, דווקא במקומות האלה. לכן רבנו אומר, התנאי הראשון שאדם יזכה לאור החתונה, זה אור הגאולה, זה אור התיקון, זה אור נועם השם. אז רבנו אומר, קודם כל צריך לעשות את החתונה בבורות. צריך להסכים לעבור את הבורות. זה דבר ראשון. דבר שני, רבנו אומר, דבר מפתיע, שכיסו את זה בקנים אפר וזבל. וצריך לדעת שכל מילה שרבנו אומר בסיפורי מעשיות, יש לה משמעות מאוד מאוד עמוקה. רבנו יכל להגיד שלקחו עצים, לקחו עשבים, רבנו יכל להגיד הרבה דברים. אבל אם רבנו אומר שכיסו את הבור בקנים אפר וזבל, רבנו בא ללמד אותנו פה יסוד מאוד גדול. יש בזה כמה פירושים. בברסלב תמיד היו כמה פירושים. מה רבנו התכוון, על איזה רמז רבנו התכוון במושג הזה, קנים אפר וזבל. הדבר הראשון, קנים, הקנים היו תמיד אומרים בברסלב, זה מה שדיברנו קודם, וגם תורה בלקוטי מוהר"ן, קנה לך חבר. קנה לך. אתה רוצה לקבל, לזכות, לעבור את כל הניסיונות, את כל הבירורים, שיהיה לך חבר טוב בעבודת השם, בשיחות עם אמונה, ביראת שמיים. איש לרעהו יאמר חזק. על ידי חברים אפשר לעבור את הכל. אז זה העניין, זה רמז של הקנים. העניין של האפר וזבל, זה נקודה מאוד עמוקה. הרבה פעמים בספרי החסידות, המוסר, החסידות, אנחנו מוצאים שני מושגים שלא תמיד אנחנו יודעים בדיוק לברר מה ההבדל ביניהם. ענווה ושפלות. יש מידת ענווה, יש מידת שפלות. הרבה פעמים זה גם, הרבה צדיקים אמרו את זה ביחד. שנזכה לענווה ושפלות, וזה כתוב הרבה בספרים. אז צריך לברר מה ההבדל בין ענווה ושפלות. אז באמת יש הבדל. בין ענווה ושפלות יש הבדל. ענווה זה שאדם זוכה להשיג שכל היכולות שלו, כל הכישרונות שלו, כל המעשים שהוא עשה, זה הכל היה ברכה וסייעתא דשמיא של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא מידת ענווה. מידת ענווה זה לא שאדם הולך, הוא מתבייש, הוא הולך עם הראש למטה. הרבנו אומר, הרבנו אומר בלקוטי מוהר"ן, ענווה זה השגה, זה מדרגה רוחנית. זה מדרגה רוחנית שאדם יכול להיות החכם הכי גדול, הצדיק הכי גדול, והוא יודע שהוא החכם הכי גדול והוא הצדיק הכי גדול, כי הוא קיבל את זה במתנה מהקדוש ברוך הוא. ככל שאדם יותר משיג שמה שיש לו, התכונות, היכולות, ההצלחות שיש לו, זה לא משלו, זה מתנה מהקדוש ברוך הוא, על ידי, זה נקרא מידת הענווה. לכן, אמרו הצדיקים שככל שהצדיק יותר גדול, מה ההשגה שלו? יש לו רק קושייה אחת על הנהגת השם. לצדיק, ככל שהצדיק יותר גדול, יש לו רק קושייה אחת על השם. מה הקושייה שלו? זה כתוב בספר פרי הארץ. אומר פרי הארץ, שהצדיק הכי גדול בעולם, אפילו משה רבנו, הוא רואה, אני בקודש הקודשים, הקדוש ברוך הוא נתן לי את התורה, אני נתתי את התורה לכל עם ישראל, לכל הדורות, הקדוש ברוך הוא אמר לי, וגם בך יאמינו לעולם, אתה שורש כל הצדיקים לכל הדורות. בעד שמשה רבנו ירד מהר סיני, אז הוא היה כמה ימים במחנה, הוא ראה אנשים שיש להם בלבולים, לא שומרים על העיניים, נופלים במידת הכעס,
הוא ראה אותה, אומר פרי הארץ, שהצדיק האמיתי לא יודע למה הוא זכה להיות הצדיק הכי גדול בעם ישראל, ולמה החבר שלו בעצם עדיין מסתובב פה ברחובות ולא מוצא את עצמו. זה הוא לא מבין. מדוע הוא לא מבין? מה הוא לא מבין פה? אומר פרי הארץ, כי הוא רואה שבאמת אין שום הבדל בינו לבין הפושע הכי גדול בעם ישראל. רק מה ההבדל? אבל אתה צדיק, אתה קודש הקודשים, הוא עכשיו תראה, הוא מסתובב פה ברחובות. אומר פרי הארץ שהצדיק האמיתי משיג שזה מצד מתנה של הקדוש ברוך הוא. ואם היה רוצה הקדוש ברוך הוא לתת את המתנה הזאת לזה שמסתובב ברחובות, בקלות, אני מאוד מיד אני רואה איך אני יכול להתחלף איתו. שאני אסתובב ברחובות והוא יהיה בהר סיני, הוא יקבל את התורה. אומר פרי הארץ, והצדיק לא מבין בעולם הזה למה הוא קיבל את המתנה והפושע הכי גדול לא קיבל את המתנה הזאת. כי הוא לא רואה מצד עצמו הבדל מהכי גרוע שבעם ישראל. אומר פרי הארץ, יסוד מאוד גדול. הוא אומר, ושהצדיק זוכה להשיג את ההשגה הזאת, הוא יכול להעלות את כל נשמות ישראל, מדוע? כי הוא מרגיש חיבור ואחדות עם כל יהודי. כי מה אני יותר טוב ממנו? משה רבנו בא לקורח, אמר קורח, מה אני יותר טוב ממך? ואתה חושב שאני רוצה לקבל את ההנהגה, באמת לפי האמת הייתי יותר אחד את ההנהגה, אני רואה שאתה יותר צדיק ממני, אתה יותר בעל כישרונות ממני. איפה אנחנו רואים את זה? שהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבנו את רבי עקיבא. אז הוא אמר, יש לך כזה אדם, מה אתה נותן את התורה על ידי? תן את התורה על ידי משה רבנו, על ידי רבי עקיבא. אז הוא אומר פרי הארץ, משה רבנו באמת לא מבין למה הוא נותן את התורה ורבי עקיבא לא נותן את התורה. אבל אומר פרי הארץ, שמשה רבנו לא רק שקשה לו למה הוא נותן את התורה ולא רבי עקיבא. קשה לו למה הוא נותן את התורה ולא דתן ואבירן או איזה מישהו שמסתובב שם במחנה. כי הוא משיג בנפשו, זה הלשון של פרי הארץ, באמיתות הלב, שאין בינו לבין שום יהודי, שום מעלה מצד עצמו, אלא מצד מה שהקדוש ברוך נתן לו מתנות. את זה הוא לא מבין את זה. אומר פרי הארץ, ההשגה הזאת, זה נקרא ענווה. אבל ההשגה הזאת, המידה הזאת, הצדיק מרגיש מחובר עם כל יהודי ויהודי. לכן, אומר פרי הארץ, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אומר לו, תעלה לשמיים לקבל תורה. אומר לרבי שמעון בר יוחאי, בוא תקבל עכשיו את כל הסודות של התורה. ולכל צדיק וצדיק, אומר, כשיש לצדיק את המידה הזאת, כשהוא עולה, הוא מעלה את כל נשמות ישראל יחד איתו. מדוע הוא מעלה את כולם? כי הוא מרגיש קשר וחיבור. הוא מרגיש קשר וחיבור עם כל יהודי ויהודי. הוא לא טוב מאף יהודי, בצד עצמו אפילו לא כחוט השערה. אומר פרי הארץ, שאם אין לצדיק את ההשגה הזאת, הוא לא נקרא הצדיק של עם ישראל. הוא טוב, הוא בסדר, הוא יהודי. בסדר, אתה צדיק, אתה צדיק לעצמך. אתה לא קשור עם כלל עם ישראל. כדי להיות הצדיק שמתקן את כל נשמות ישראל, אתה צריך לרדת לכל יהודי, להבין כל יהודי. למה אתה מבין כל יהודי? כי בינך לבינו אין שום הבדל. אחרי זה מה שהסוד שהגמרא אומרת, איפה המשיח נמצא? רבי יהושע בן לוי פגש את אליהו הנביא, אמר לו, כבוד אליהו, איפה המשיח נמצא? אני רוצה לדבר איתו. אמר לו, לך לפתחה של רומי, יש שם מצורעים. לך שם, אחד מהמצורעים. אז אור הקדוש אומר, מה זה מצורעים? מה זה נקרא מצורעים? הרי זה סוד, זה סודות, הגמרא זה סודות. מה זה מצורעים? אומר אור הקדוש דבר נורא. מצורעים זה אנשים שפגומים בברית. איתם יושב המשיח. הנשמה של המשיח יורדת אל האנשים שפוגעים בברית ויושבת יחד איתם. אבל גמרא כתוב שם הדברים שאי אפשר לאומרם. הגמרא לא אומרת שהמשיח יושב בין המצורעים אבל הוא בריא. הגמרא אומרת גם הוא מצורע. הוא מצורע בין המצורעים. אז אנחנו, זה כמעט אי אפשר להגיד את זה, את הדברים האלה. אבל זה כתוב. זה אנחנו רק אומרים שכתוב. שהוא יושב עם המצורעים. ולא רק שהוא יושב איתם, הוא גם חווה איתם את כל מה שעובר עליהם, את כל הניסיונות, את כל מה שעובר עליהם, הוא חווה את זה איתו, עליהם. לכן, יש ספר נורא והיום, שהיה תלמיד חבר של הרמח"ל, קראו לו רבי משה דוד ואלי, הוא מכונה הרמת ואלי. אומר הרמת ואלי, דבר נורא והיום. אומר, זה נקרא, הוא חיבר, יש לנו היום 22 ספרים ממנו, מהרמת ואלי, והרמת ואלי היה... כל הצדיקים העידו, ובלי עדותם אפשר לראות את זה, רוח הקודש בספריו. ממש מי שקורא את הספרים שלו ממש רואה שם רוח הקודש. הוא כותב דברים על הדור שלנו, שאף אחד לא כתב כאלה דברים. אפילו יש דברים שאסור להגיד אותם. פעם אמרתי את זה למישהו, הוא אמר לי, אפשר לקבל לך הכשר עכשיו לכל העשבים? הרמת ואלי כותב לפני 280 שנה,
בדור האחרון התגלו הסבים ואת כל סיפור הגרס, עכשיו הוא כותב שם, לפני 280 שנה. זה כמעט מישהו רצה לעשות בדץ לגרס מהרבה דברי. לכן זה יש דברים שאי אפשר כמעט לדבר מה שהוא כותב שם. אז הוא אומר הרמה דבלי, בספר שנקרא ספר הישועות, זה פירוש שלו על מגילת אסתר, אז הוא אומר, מה זה משיח בן דוד? הוא אומר, משיח בן דוד, הקדוש ברוך הוא לא מפחד להוריד אותו לעומקם של תאוות העולם הזה, כך הוא אומר, לא מפחד להוריד אותו לעומקם של תאוות העולם הזה, ואפילו יכול להיות, הוא לא אומר את זה בוודאות, הוא אומר, יכול להיות, אפילו שהוא יעשה עבירות, כך הוא אומר, ואפילו יעשה עבירות, והקדוש ברוך הוא יודע, כך הוא אומר, שבתוקף אהבתו שיש למשיח בן דוד אל הקדוש ברוך הוא, הוא לא יעזוב אותו גם בעומק הקליפות. ובזה שירד לקליפות, הוא ישבור את כל כוח הקליפות וכל כוח הסתרא אחרא, ובזה הוא יגאל את עם ישראל. ככה כותב הרמ"א דבלי. זה הסוד, זה הסוד של הצדיק שיושב בפתחה, של המשיח שיושב בפתחה של רומי. מדוע, לכאורה, מה זה המשיח? זה הנשמה הכי קדושה, הכי טהורה מבריאת העולם. זה מה שצריך לעבור עליו, צריך לעבור עליו כאלה דברים, אומר, כזה כתוב, הפרי הארץ אומר, כדי להבין כל יהודי, הקדוש ברוך הוא יגיד לו, אני לא מבטר לך אפילו כחוט השערה. מה, אם יש נשמה יהודית שנמצאת ב-50 שערי תאומה, הייתה באיזה מסיבת טבע, אני שולח אותך למסיבת טבע הזאת. בגשמיות, בפועל או ברוחניות, אבל אתה תבין את המקום הזה, כי אם לא תבין את המקום הזה, לא תוכלת לעלות את היהודים משם. אתה צריך לגאול כבר את כל הנשמות, את כל העולם אתה צריך לגאול. אתה חייב להבין כל יהודי ויהודי בכל מקום בעולם. אז זה מה שרבנו אומר, זה נקרא חיסות הבור הזה באפר. אפר זה מידת הענבה. והענבה, כמו שאמרנו, זה ההשגה הזאת. זה ההשגה להשיג ולהבין שאי אפשר. אי אפשר באמת לזכות לאור של הקדושה, בלי של החתונה הקדושה, בלי שאדם יודע מה שיש לי, ברוך השם. אנחנו לא מבטרים על מה שיש לנו. כל אחד שלא יבטר על מה שיש לו, הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנות. רק תמיד תגיד תודה לשם. תודה השם, תודה שנתת לי חוכמה, תודה שנתת לי יכולת, תודה שנתת לי כישרונות. אבל זה מתנה. לדעת זה מתנה בידינו. אז זה הסוד למעשה של תיקון עם ישראל. זה התיקון, זה הגאולה. ככל שנזכה לזה יותר, לכן אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שהמשיח תהיה נשמה כזאת, שהוא כל כך יהיה לו שלמות בנקודה הזאת, מהמקום הזה, הלב שלו יהיה כל כך שלם, אני מצורע מצד עצמי. עכשיו, הקדוש ברוך הוא יגיד לו, משיח, אתה משיח, אתה לא מצורע, אתה משיח, לך תגאל את עם ישראל. אז המשיח מיד, שהוא יקבל את האור הזה, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מיד יאיר לכל הנשמות של עם ישראל. למה? כי הוא באחדות עם כל נשמות ישראל. אז זה העמידה הזאת, זה האפר, שחיסו את זה, שחיסו את הבור. והזבל, זה שמעתי מהאדמור מפוריסור, שאמר, מה זה הזבל? הוא אומר, הזבל זה, כדי לזכות למידת הענבה, למה שדיברנו קודם, צריך לעבור דרך מידה קודמת. המידה הקודמת יקראת שפלות, זה סוד הזבל. אי אפשר לזכות לענבה, אלא על ידי לעבור את מעבר של הערי זבל. מה הכוונה? שאדם יכיר, יש לי יצר רק כזה גדול ונורא, והוא רחום מחפר אבון. שאם הקדוש ברוך הוא לרגע אחד לא שומר עליי, אני יכול ללכת ללמד את כל הגויים מה זה נקרא תאוות של העולם הזה. זה כל הגויים הם יכולים להיות תלמידים שלי. כל האתרים יכולים לבוא לעשות את... אם הקדוש ברוך הוא לא ישמור עליי, אני יערב בשל כולם בתאוות העולם הזה. יהודי הוא פי אלף, מה פי אלף? פי אין סוף מכל גוי. כמה גוי כבר יכול לחדש בתאוות? יהודי שנופל לתאוות, מחדש מאור אין סוף חידושים בתאוות. לכן כל היהודים שיצאו מהתורה, ישר היו הופכים להיות האדמו"רים הכי גדולים של הגויים. היהודי סובב את כל העולם, כי הוא חלק לא כמימר. אז אומר רבנו פה יסוד מאוד גדול. ובאמת, האדם צריך להכיר את האמת. כן, יש לי יצרה. לא ללכת אחרי היצרה. לצעוק לשם מתוך מציאות היצרה. אתה צריך לדעת, לכל אדם יש את כל היצרה שבעולם. אם הוא עוד לא יודע את זה, רק פשוט לא גילו לו את זה. אבל לכל אדם יש את כל המיני יצרה של העולם. שמעתי לפני שנים, שמעתי מהאדמור מפוריסור. פעם אחת הוא אמר לי, שככל שאדם יותר, הוא הולך בדרך האמת, הוא יותר מכיר כמה שהוא יכול, הוא מכיר את היצרה שלו יותר. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, שגיאות במזמור יוטט בתהילים.
שגיאות מיבין, מנסתרות נקני, גם מזדים חסוך עבדך, עליהם שלו ביעז איתם, וניקיתי מפשע רב. אז זה תפילה, בקשה של דוד המלך. רש"י מסביר, שגיאות מיבין, תציל אותי משגגות, תציל אותי מנסתרות, מזדים חסוך עבדך, תציל אותי שאני לא אהיה מזיד, שאני לא אעשה עבירות במזיד. וניקיתי מפשע רב, זה סוף הפסוק, וניקיתי מפשע רב, תעזור לי לא למרוד בך. סיפר לי האדמו"ר, לפני הרבה שנים, סיפר לי שהוא הלך לשאול צדיקים גדולים מאוד, ותלמידי חכמים, ראשי ישיבות, הוא אמר להם, תסבירו לי, תהילים זה אמת, זה לא שירה מודרנית. שירה מודרנית, אתם יודעים איך כותבים שירה מודרנית. המשורר סוגר את האור בשתיים בלילה, זה טוב שיהיה גשם בחוץ, ואז יש לו, נקרא, מוזה, שעובדת עליו איזו השראה כזאת. דוד המלך, כל התהילים, למה זה מדבר כל כך על נשמות ישראל? כי זה בא ממקום אמיתי, זה הכל המלחמות הנפש של דוד המלך. לכן זה מדבר, זה רוח הקודש של כל, מדבר על כל יהודי, שזה בא מכל כך ממלחמות. הכל אמת, כל מה שכתוב בתהילים זה אמת. אז דוד המלך אומר באמת לקדוש ברוך הוא, תעזור לי, וניקיתי מפשע רב, תעזור לי להיות נקי שאני לא אמרוד בך, ממרד בך. זה אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, הלכתי ושאלתי צדיקים, תסבירו לי איך דוד המלך, הצדיק, כזה צדיק גדול, רגל רביעית של המרכבה, הגמרא אומרת, המלך החסיד, איך יכול להיות שדוד המלך אומר שתעזור לי לא למרוד בך? מה זה, יהודי פשוט, יש לו תאוות, הוא לא מורד בקדוש ברוך הוא. אז הוא אמר שהצדיקים לא ידעו מה להגיד לו. אמר לי, אז אמר לי, אדמו"ר מפוריסוב, אמר לי, הוא באמת כל צדיק, כי הוא כל שיותר גדול ויותר אמיתי, הוא יודע שגם יש לו יצרה למרוד בקדוש ברוך הוא. כן, זה גם קיים בתוכנו. בכל אחד ואחד מאיתנו. לכן, אומר רבנו, לזכות להגיע לחתונה צריך לעבור קנים אפר וזבל. לכן זה הכיסוי של הבור. הבורות זה להסכים, לפעמים יורדים לבורות, לפעמים מקבלים מקלטים, במקום לקבל ארמונות, מקבלים מקלטים. ולעבור את הזבל, כן, יש לי יצרה, לא להיכנע ליצרה, לצעוק לשם מתוך זה. אבל מצד שני גם לא להיבהל שנתקלים בזה. זה לא להיבהל. אז פעם סיפר לי אדמו"ר מפוריסוב שהגיע אליו איזה יהודי, תלמיד חכם. ואמר לו, כבוד הרב, כבוד האדמו"ר, אתה יודע, אני גיליתי שיש לי יצרה גדול מאוד. ככה, הוא סיפר לי, אדמו"ר סיפר לי את זה. אז אדמו"ר אמר לו, ברוך השם, אני רואה שמתחילים להכניס אותך בעבודת השם. אם זכית להשיג שיש לך יצרה כזה גדול, עכשיו אתה נכנס בעבודת השם. לפני זה הוא אמר לי, לא רציתי לפגוע בו, לא אמרתי לו, אבל לפני זה הוא אמר לי, הוא עוד היה בכיתה גן, עוד לא הכניס אותו בכלל לתלמוד תורה, לחדר. החדר זה שתתחיל להכיר מה שיש לך, תתחיל לצעוק משם, זה נקרא שפלות, זה הזבל, זה השפלות, וזה עוזר לאדם להגיע לענווה. ככל שאדם מכיר את זה, אז הוא מגיע לענווה, ואז אפשר להיכנס לבור הזה, ולזכות לכל האור של החתונה הקדושה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לשמוע כבר הלילה שמבשרים על החתונה. כן, רק כמה מילים לחזק את האין מחסקים אלא מחוזקים. רוצים להגיד משהו? ברוך השם, כולם רואים את זה, אבל בגלל שאנחנו נוסעים בארץ, אנחנו רואים את ההתחזקות ואת הצימאון. אחד מהדרכים, הזמן של העניין של הגאולה זה שהקדוש ברוך הוא סוגר את כל החיות. את כל החיות הוא סוגר בעולם. אני רוצה לספר לכם סיפור. שבוע שעבר ביום רביעי, ביום העצמות. זה היה פעם עצמאות, עכשיו זה יום העצמות. ביום הזה אפשר להתקרב הכי הרבה לקדוש ברוך הוא. להשיג את עצמות השם. אז היה לנו שיעור בתל אביב. במרכז תל אביב. אז אני לא ידעתי איך אני אגיע, יהיה לחץ בדרכים. אמרו לי, תבוא, אל תדאג. אז באמת עשינו סיבוב בכמה רחובות, הצלחנו להגיע. כשיצאנו, אז גם היינו צריכים להסתובב קצת ברחובות. וציפיתי שיהיה ריקודים. מה ראיתי? היה אנשים ברחובות. אבל מה ראיתי? אין ריקודים, אין כלום, הולכים הלוך חזור, הלוך חזור. מה שריחמתי עליהם, מסכנים. יותר יודע, כבר לכו תעשו התבודדות, מסכנים, רק הולכים הלוך חזור. התפלאתי, אני זכרתי, ככה גם אמרו לי, בעבר היו תמיד רוקדים, לא ראיתי ריקודים, לא היה שום ריקודים.
בעבר. טוב, אבל היינו צריכים לעשות עיקוף, עד שבסוף בדרך הגענו להיכל התרבות. להיכל התרבות, כמו שבן הסתם כולם יודעים, יש שם כזה רחבה גדולה. שם היה ריקודים. המקום היחידי שראיתי היה שם ריקודים. איזה ריקודים היו שם? אני אגיד לכם, הגיע לשם הרכב של נאנח. היחידים שהצליחו להרקיד בתל אביב, ביום הצעות זה היה, רק רבנו צריך להרקיד שם. כשראיתי את זה, אמרתי למי שהיה איתי, אמרתי לו, תראה, תראה איזה לימוד גדול. איזה לימוד גדול. כבר אי אפשר אפילו לרקוד בלי רבנו. לא, לא החרדים לא יכולים לרקוד בלי רבנו. החילונים כבר לא יכולים לרקוד בלי רבנו. ובאמת, אז המקום היחידי שהרגישו קצת שמחה, זה היה איפה שהיו החבר'ה של הלך. שמו שם טרנסים. אז אמרתי, אמר לי, אבל תשמע, אבל מה, מביאים טרנסים? אמרתי לו, תראי, טרנסים, רק תקשיב, מה המילים? מה המילים? על רבנו, כל הטרנסים זה על רבנו. אמרתי לו, תראה, אבל איך רבנו מוכן, באיזה לבושים להתלבש, באיזה ניגונים הוא מוכן לרדת, ובלבד להיר לנשמות ישראל. אז הם באו לשם, סיפור אמיתי. הסתובבנו ביחסית בכמה רחובות, כמה אזורים שם, בשום מקום לא היה ריקודים. לא רק שלא היה ריקודים, בכלל לא ראינו שמחה, ראינו אנשים מסתובבים על לא חזור. בסוף מן הסתם כולם התכנסו לנענח, לא הייתה ברירה. אבל מה הם באו לשם? הם באו עם טליתות, עם כיפות, נתנו לכל הבחורים הצעירים, נתנו להם שם טליתות וכיפות, והייתה שם היה מסיבת הריקודים היחידה שאני ראיתי בתל אביב. ככה לא רקדו. אז כשראינו את זה, אמרנו, זה מלמד אותנו נקודה מאוד עמוקה. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, אבנו אמר לעתיד לבוא כולם יהיו ברסלב, אז פעם חשבו שיצטרכו לעשות מהפכות, אבנו לא אמר את זה. אבנו אמר יהיו ברסלב ממילא. מה הכוונה? החיות יוצאת מכל המיני, כל הדברים שבעולם יוצא החיות, אין חיות. אדם היום רוצה לעשות איזה מסיבה, אז הוא צריך לקחת פטריה, כדור, עשב והכל, ואולי הוא ירקוד כמה שעות. אולי הוא יצליח לרקוד, אולי הוא יצליח קצת לשמוח. אין שמחה, אין חיות. אז צריך לדעת, זה הנהגה של השם. השם הוציא מכל הסיטרה אחרא את החיות. לכן היום מרגישים, אדם עצוב, קצת לחייך הוא צריך לעשן משהו. הוא רוצה לצחוק, הוא צריך לקחת כדור. הוא רוצה להרגיש טוב, הוא צריך לקחת פטריה. אחרת זה לא יעזור, כי אין חיות בעולם הזה. ובד בבד, ברוך השם, ורבנו מתגלה ומתגלה. אנשים רואים, פה יש חיות ופה אין. אדם בטח שילך למקום שיש חיות. אמרתי למישהו שבוע, שאחד מגדולי מחזרי התשובה, אחד המקומות שהכי הרבה מחזרים בתשובה זה התקשורת. אמר לי, מה התקשורת? אתה יודע, לא יודע, כל הרבנים יצאו נגדם. אמרתי לו, כן, הרבנים צריכים לצאת נגדם. אבל תשמע, אני רוצה להגיד לך, הרבנים לא יודעים. היום כל תוכנית בטלוויזיה היא מחזירה אנשים בתשובה. אמר לי, איך? הם מדברים על זה? אמרתי, לא, הם לא מדברים על זה. הם אומרים, תשמעו, אין לנו שום דבר להציע לכם. היום כל התוכניות זה להגיד לבן אדם, בואו תראו כמה אנחנו ריקים. אין לנו כלום. אז עושים עוד יותר צלילים, ועוד יותר צבעים, ועוד יותר ריקודים, כל מיני שיגונות. ובסופו של דבר, מה הם אומרים? בואו תראו, אין לנו כלום. אז האדם רואה, אין כלום, אז הוא מתחיל לחזור בתשובה, הוא מתחיל לחפש איזה דרך. הוא יוצא החוצה, פתאום הוא רואה איזה ברסלב ורוקד, אז הוא רואה, פה יש שמחה, הוא מיד הולך לה, נדבק במקום הזה. כל זה אמרנו, שכמה זה גדול, כמה זה חשוב, העניין של לעסוק בהפצה. ממש לדעת, לא להפחית את ערך הדבר. צריך לדעת שהיום ההפצה זה ממש המלחמה של הגאולה. עוד יהודי, והיום בקלות אדם מתקרב, כי הוא בא הביתה בערב, אחרי העבודה, ישב מול הטלוויזיה 5 שעות, אומר, אני מסכם את 5 שעות, הוא אומר, כלום. לפני שנים, הרב ברלנד צעק ביד אליהו, הוא צעק, החילונות זה האפס המוחלט. שימו לב, הוא לא אמר, החילונים זה האפס המוחלט. הוא אמר, החילונות זה האפס המוחלט. התרבות החילונית, אין לה באמת שום דבר אמיתי להציע לאדם. והקדוש ברוך הוא, כשהוא גואל את העולם, הוא פשוט מראה את זה. הוא לא צריך לעשות שום מהפכה. הוא פשוט מראה, תראו, כל התרבות הזאת זה האפס המוחלט. הנשמות מתחילות לקבל ולהעיר. אז צריך לדעת היום בכל מקום, ברוך השם, תודה לקדוש ברוך הוא, יש התעוררות עצומה, התעוררות עצומה. לכן העניין של ההפצה היום זה ממש דבר גדול מאוד, דבר מאוד גדול. לכן כל מי שיכול לעסוק בזה, שידע.
שזה זה שליחות של של המלחמה של המשיח, להחזיר עוד יהודי בתשובה. אם מישהו יש לו קשר עם הממשלה, אם אפשר לקחת ערכה להעביר להם את זה. ששם יש מצוקה נוראית שם. אלה הם כבר חיות, הם רואים את הפנים שלהם, הם כולם כאלה עצובים ומדוקאים. שמו קצת דיסקים, יכלו קצת לעשות התבודדות, אולי להרגל נסיעה לכל הממשלה שיסו לרבנו. יחזרו עם חיות, יחזרו עם התעוררות. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותם וברחמים חסדים.